احنا اضطررنا الى اخراج جميع المرضى العاديين في حاله الحرب، ولا نستقبل الا الحالات الجراحيه، وايضا لا يوجد اسره لاي حالات جراحيه اخرى لحالات الاصابات، لا يوجد اي سرير فاضي في العنايه المركزه الان. בשעות האחרונות זוהה איום אווירי במרחב הים האדום. מטוסי קרב הוזנקו אל האיום והנושא הזה נמצא כרגע בתחקור. להבנתנו, הפגיעה שהייתה במצרים מקורה באיום הזה. ישראל תעבוד ביחד עם מצרים ועם ארצות הברית ותהדק את ההגנה באזור מפני איומים ממרחב הים האדום. אנחנו גם מסרנו את ההודעה למשפחותיהם של 229 חטופים. אני חוזר, 229 חטופים. אני ציינתי אתמול שחלק מהמידע הזה קשור לזיהויים נוספים שלנו, מודיעין שעולה, חלק מזה גם קורה כתוצאה מהפעילות המבצעית שאנחנו מבצעים, וגם חלק מזה קשור באיתור אזרחים זרים שאינם נמצאים בישראל. כל הדבר הזה מביא אותנו למספר שציינתי, 229 חטופים.